אחרי שאתמול הדוד הבקיר את אחיינו איש הר הבית, הוא הבקיר אותך, אז אני צריך שאתה תדבר, איש הר הבית צריך לדבר. טוב. איש הר הבית, אם אני איש הר הבית, אני צריך אולי גם לעבור בין הלוויים בלילה, לראות שכולם ערים. אז נכון, זה מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, לראות שכולם... עכשיו אנחנו צריכים להעיר את העם. אולי זה חלק ממה שיש לנו בשבט הנחמת, דווקא לא השבוע, אבל הפטרות אחרות של שבט הנחמת, אורי, אורי, התעוררי, התעוררי ירושלים. זה רק עוד 2.5 שנים, אבל אפשר ללמוד מזה, שגם כשהקדוש ברוך הוא כבר חוזר את ירושלים הוא צריך להעיר. זה אנחנו, האמת שבדור שלנו לא כל כך צריך ללמוד את זה, בדור שלנו צריך לראות את זה. זה מה שאנחנו אולי למדים מהפטרות הנחמה. אנחנו רואים בעינינו את מה שאנחנו קוראים, דורות רבים קראו את זה בשבעה השבועות האלה שבין תשעה באב לראש שנה ולא ראו את זה, ואנחנו פשוט קוראים כל שבוע עכשיו ורואים שכל מה שאומר ישעיהו קורה, אבל את עם ישראל הוא צריך להעיר, וזה באמת התפקיד של אנשי הר הבית, הם צריכים לעבור משמר משמר ולהעיר את כולם, ואם יש צורך גם לשרוף את כסותם, מקווה שלא נצטרך, אבל שיתעוררו וישמעו מה קול בעזרה, ובעזרת השם אנחנו רואים מיום ליום שברוך השם עולים לפה יותר ויותר יהודים, אז זהו, זה תפקידנו. שם כוח.